גם מחברה שעוסקת בתחום החקלאות המדייקת, תחום שקיים בעולם מזה 15 שנה, ובפועל משתמש ביכולות של GIS, חישה מרחוק, GPSים, בקרה לצרכים חקלאיים. המטרה שלנו בחקלאות מדייקת זה להביא לאופטימיזציה של המעשה החקלאי, של פיזור תשומות, של ניהול יבולים או גידולים, ומדובר פה במגוון רחב מאוד של שיטות אגרונומיות שעושות שימוש בטכנולוגיה שבתוכה יש את עולם ה-GIS והחישה מרחוק. המודלים האגרונומיים שאנחנו עובדים איתם מבוססים הרבה מאוד על עבודה בשטח, איסוף מידע מהשטח החקלאי ומהחקלאים, ובמשך הרבה מאוד שנים אנחנו חיפשנו איזושהי פלטפורמה שעליה נוכל לתקשר עם החקלאים, ולאחרונה נכנסנו לנושא ענן ה-GIS, ולטעמי זו קפיצת מדרגה מאוד משמעותית בתחום הזה, כיוון שלראשונה אנחנו יכולים לעבוד בצורה בלתי אמצעית מול חקלאים, הדיוטות שלא מכירים את עולם ה-GIS, לאסוף מידע, להפיץ להם מידע בצורה מאוד מאוד נוחה ופשוטה. עכשיו, אני חושב שמה שחשוב פה בענן זה שבאמת אתה יכול לשים את כל השכבות ביחד, גם את הנושא של ההשקיה, גם את הנושא של היבולים, גם את הנושא של הגנת הצומח, של החישה מרחוק. הכל מרוכז לך במקום אחד. אנחנו משקיעים הרבה מאוד אנרגיה ביצור ממשקי תקשורת ושיתוף מידע בין חקלאים לבין ארגונים אחרים, בתוכם חברות מסחריות, וכל גוף שבעצם יכול להזין או להיות מוזן מהמידע שרלוונטי לחקלאים. בפועל, חקלאים מקבלים מאיתנו שירותים שקשורים למעשה החקלאי. זה דיגומי קרקע לצרכים של הזנה ומליחות, זה חישה מרחוק שיכולה להגיד להם איפה יש פגעים, איפה צריך לדגום, איך לדשן. מדובר בהרבה מאוד מידע GISי שעד היום היינו צריכים להעביר אותו או בהארד קופי או באיזשהם פלטפורמות אחרות. היה מאוד מאוד מסורבל, ולאורך השנים בקשר עם סיסטמטיקס חיפשנו פלטפורמה ידידותית ונוחה, אבל לא פחות חשוב שתהיה גם מספיק זולה וזמינה לחקלאים. היום אנחנו למעשה בחלקות שאנחנו לא יודעים, אנחנו מעלים מטוס, עושים פס אחד, ואחרי צילום אתה מיד מבין או יודע אם כן צריך לדשן או לא צריך לדשן. העלויות של דישון הן עשרות אלפי שקלים. אנחנו מצליחים גם לדייק ולתגבר איפה שכן צריך יותר דשן ופחות. בכל השנים האלה עבדנו עם תוכנות הדסטופ של ESRI, תוכנות המקומיות לכולם, ההרחבות השונות. לאורך השנים חיפשנו פלטפורמה נוחה ויעילה להפיץ ולקבל מידע מחקלאים. אנחנו צופים התקדמות משמעותית בנושא הענן בשנים הקרובות, הן בהרחבה של השירותים לחו"ל והן בהרחבת השירותים שאנחנו נותנים פה בישראל. אנחנו מקבלים תמיכה חזקה מסיסטמטיקס. בהחלט הצמיחה של התחום הזה קשורה גם לסיוע שאנחנו מקבלים מהחברה. הענן מייצר הרבה מאוד הזדמנויות חדשות שקשורות לשיתופי פעולה, כך שמאוד מאוד קשה להעריך לאיזה נפחים נצמח עם השירותים האלה שאנחנו נותנים, אבל ללא ספק מהשנה הראשונה שאנחנו עובדים עם הענן, אנחנו רואים את הצורך ואת הפתרון, ובהחלט מדובר בתחום שמבחינתנו ילך ויתרחב.